אם נסעתם לאחרונה בכבישי ישראל בשעות הערב המאוחרות, אתם בוודאי מכירים את זה. פתאום ברגע אחד נוצר פקק ארוך של מכוניות, פשוט כי הכביש חסום. חן זנדר הצטרפה לעובדים וניסתה להבין למה זה קורה, וכמה סבלנות יש לישראלים. עצבים שאני פה 20 דקות עומד על כלום. הלכנו לאירוע עכשיו, במקום 20 דקות לקח לנו כמעט שעה. תסתכלי, תסתכלי מהם. הנה, עוד אחד. בבקשה. חייבים להגיע הביתה. לא חשבתי בשעה כזאת שאני אתקע ככה. זה לא ברור. זה לא ברור. חשבנו שבשנה האחרונה ראינו הכל בכבישים, שמצב הפקקים כבר לא יכול להחמיר, ושמילאנו את מכסת השעות במכונית לאורך היום. עד שבחודשים האחרונים נקלענו גם לפקקים בלילה. תקעו אותנו פה רבע שעה, כשאני בגלל זה מפסיד עסק שנסגר עכשיו ב-11, אני לא אספיק להגיע. עסק שלם עכשיו נעצר לו הזמנות, 50 הזמנות עכשיו לא יכולות לצאת. חבר'ה, החודשים הפקקים עכשיו ביום. עבודות. עבודות או המאושרת? זה קורה בכל לילה. דווקא כשהבית מרגיש כל כך קרוב, המהירות יורדת לאפס, הכביש נחסם לתנועה, הפקק מתארך והטורים עולים. אז יצאנו מהמכונית לבדוק למה זה קורה. ערב טוב לכולם. עשיתם את הסיור מקדים, קובי. להיות קשובים, לא לחצות את הכביש. הכי חשוב לנו פה, כמובן, זה הבטיחות פה. קצת לפני 10 בלילה אנחנו פוגשים את אשר סבג, לפקח על עבודות ההחזקה הליליות בכביש 4. אנחנו בעצם הולכים לתקן בורות. יש בורות בכביש 471. אנחנו הולכים בעצם לסדר אותם, לתקן אותם עם אספלט חם. כבר שנים שסבג, בן 41, ישן בימים ועובד בלילות. חווים כל כך הרבה פקקים לאורך היום, וגם במהלך הלילה. אנחנו יכולים להבין את הציבור שכל כך עצבני. אני יכול להבין, כי אני בעצמי גם, קשה לי לעמוד בפקק. מה, אני כמו כולם, אבל מה לעשות? מה, עדיף שיהיה פה בור על הכביש? עבודות קרצוף, אספלט, צבע והצבת מעקי בטיחות. אתה כבר רגיל על הפקקים פה בלילה? הפקקים עוברים ממקום למקום. פעם פה, פעם שם. תקשיבו, יש לי בעיה מאוד רצינית. הבטחתי לבעלי עד 12 בלילה, אני בבית. תראו מה השעה. זהו, מחר גירושים. ועוד מאיפה הגענו? מההצגה הגרושה מאושרת. כל אלה גוררים צעקות ועצבים מהנהגים והנהגות שנתקעים במחסום, ואותה ממש לא מעניינת הסיבה. נהגים, שימו לב, לעצור, אתם סגור לכמה דקות, תודה. נהגים זה משהו, זה עם שלנו מיוחד. עם 100 נהגים, 99 נהגים. זה לבטיחות שלהם, שהרכב שלהם לא יקבל מכה, שיגיעו בשלום. וסתם, סופגים כל פעם צעקות, עצבים. ירקו עליי, קיללו אותי, צעקו עליי. אחד הנהגים החליט שהוא עובר, ואני עמדתי לפניו. הוא התחיל לנסוע ונכנס לי לרגליים. מה זה הדבר הזה? עושים עבודות בכביש. מה זה בכביש? כל היום אנחנו זוחלים בפקקים. זה עבודות בכביש, דרך אגב. איי, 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 חבל. תסתכלי, תסתכלי מהם. מה זה זה? מה זה? זה ביזיון. זה תרבות, תרבות נהיגה של ביזיון. לאורך 5,800 קילומטרים של כבישים בהחזקת חברת נתיבי ישראל, עובדים בכל לילה כ-1,000 פועלים בעשרות אתרי עבודה שונים. מהשעה 10 בלילה עד 5 לפנות בוקר, 5 ימים בשבוע. חשוב לבצע את העבודות דווקא בלילה, מאחר ורוב אזרחי ישראל בעצם ישנים בשעות האלה, ויש פחות הפרעה למשתמשי הדרך. היה פה בעצם בור, עשו לבור הזה. שנה שעברה בתקופה של הקורונה, עבדנו כפול, למה? ניצלנו את זה שלא היה הרבה רכבים, עבדנו ונתנו, זהו, חוזרים לשגרה, אין מה לעשות. בסוף כל לילה, כשהשחר עולה, אשר והצוות חוזרים לבית, למשפחה, לאגור כוחות מול הנהגים והנהגות הזוהמים, שכנראה יפגשו גם בלילה הבא. מחזיקים פה את הכבישים יום-יום, לילה לילה, בכל מזג האוויר, בכל זמן. אז אין לנו ברירה. תמשי הדרך יצטרכו לראות ולהיפגש עם עבודות הלילה מדי יום, מדי לילה יותר נכון. הכביש צריך תחזוקה שוטפת, וצריך לתחזק אותו ברמה כזאת שאנחנו נאפשר נסיעה בטוחה.
העבודות האלה בכבישים מצילות לא פעם חיי אדם, ומצריכות מאיתנו, אלה שרוצים להגיע כבר הביתה, עוד קצת סבלנות. פה אני מקבלת את החיים באהבה, לא כועסת, אומרת תודה על מה שיש, ומה שאין, אין. כי אנשים חסרי סבלנות, מה נעשה? אנחנו עם מיוחד. אבל רק שנהיה בריאים ונעבור את הכל בשלום, אז עוד פקק ועוד ספירה ועוד כעס, ומחר בבוקר נקום כחדשים ונשכח מהכל. עם מיוחד עם הרבה צפירות ברקע. 4 חודשים חלפו מאז הוקמה הממשלה, ושרי ושרות הליכוד לשעבר